דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם משבת הארץ שבת לשם. זה מה שהשם אמר בהר סיני, כי תבואו אל הארץ. אבל הר סיני זה מקום קדוש. זה מקום שניתנה בו תורה. התורה שהיא נשמת כל העולם וכל העולמים. אז למה אני צריך כי תבוא אל הארץ? וגם כל מיני פרטים בארץ. תזמור, כרמך, אספת, לא, כן. מי צריך כל הפרטים האלה? אותה שאלה, במיוחד שרש"י מביא, ולא כל התורה נאמרה, כל המצוות נאמרו מסיני, אלא מה שמיטה, נאמרו כלליותיה ופרטותיה, בדקדוקיה מסיני, אף כולן נאמרו כלליותיה ובדקדוקיה מסיני, כך שנויה בתורת כהנים. כלומר, ריבונו של עולם החליט להודיע לנו שהתורה היא מסיני, דווקא עם כל הפרטים בקשר לארץ ישראל. וכן, התחלת ספר דברים. השם אלוקינו דיבר אלינו בחורב למור. מה למור? למור, לשמור תורה ומצוות. למור, רב לכם שבת בהר הזה. למה לא לשבת בהר הזה? הר של תורה. פנו וסעו לכם. ובאו הרי מורי וכל שכנה ורב הבר ובשפילה ובנגב וחוף ימות אני ולבנו עד הנער הגדול נער פרט רי נתתי לפניכם את הארץ בואו ורשו את הארץ אשר נשבע השם לבותיכם לאברהם ישראל ויעקב תת להם ולזרעם אחריהם. נמצאנו למדים הכלל הגדול תורה בארץ. אין תורה אלא בארץ. אמנם, אומר המהר"ל, התורה ניתנה במדבר, שזה מקום חוץ גבולי, אקסטרה טריטוריאלי, כדי ללמדנו שהתורה היא מעל ארץ ישראל, היא מעל העולם, היא מעל העולמים, היא לפני העולמים ואחרי העולמים. נכון. אבל הקיום השלם של התורה זה פה. רש"י מביא, והם שמעו תשמעו את סוטי וכו', גם בחוץ לארץ. סימנים. התורה בחוץ לארץ, כדי שלא יהיו חדשים שתבואו לארץ. כמובן, גם בחוץ לארץ צריך לקיים תורה ומצוות, אבל זה לא המקום העיקרי. המקום העיקרי זה פה. ושם זה לזכור. זה מדורייתא כמובן. כי אין תורה אלא בארץ ישראל. וגם בכיוון השני. אין ארץ ישראל בלי תורה. אנחנו שמחים מאוד מאוד שאנחנו בארץ ישראל, אבל הבניין השלם של הארץ זה על ידי תורה. בינתיים זה הכנה. בינתיים לפי ספר אורות זה תורה, אבל התורה בגניזה. זה לא גלוי. זה בנשמה. טוב, צריך שיהיה גלוי. שני הכיוונים, התורה והארץ.
ידוע, ארץ ישראל בלי תורה היא כגוף בלי נשמה. ארץ ישראל בלי תורה היא כגוף בלי נשמה. אבל תפילה בלי כוונה זה גוף בלי נשמה. אמר הגאון מווילנה, גוף בלי נשמה זה גם שווה. תפילה זה כנגד קורבנות. יש קורבן שהוא גוף בלי נשמה, ויש קורבן שהוא גוף עם נשמה. זבחים ומנחות. זבחים זה עם נשמה, מנחות בלי נשמה. תפילה בלי כוונה זה כמו מנחות, ולא כמו זבחים. בניין הארץ, היום, על ידי אנשים, רחוקי תורה, זה לא כמו זבחים, זה כמו מנחות. וערבה על השם, מנחת מנחות. מנחת יהודה וירושלים כמו השם יאיר. אז בפרשה שלנו, הרבה מצוות נגררות פרטים, קצת יהיו פרטים, מצוות שמיטה. גם יובל, גם לא תונו איש את עמיתו, ישר בשקים, ויראת מאלוקיך, צריך יראת שמיים, לא רק יראת שמיים ואת המדרש שלך, יראת שמיים בחיים. ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו, ועשיתם אותם וישבתם על הארץ לבטח. והכיוון השני, אתם רוצים לשבת בארץ לבטח, אז צריך חוקותיי משפטיי. ואז מנתנה הארץ פריה. אם תשמור את משפטיי, גם יהיה ישיבה וגם יהיה יישוב. כי ימוך אחיך הוא אני, והחזקת בו, תן לו כסף. אל תיקח ממנו נשך ותרבית. למה? אני השם אלוקיך, אשר הוצאתי אותך מארץ מצרים, לתת לכם את ארץ כנען, להיות לכם אלוהים. אני נותן לכם ארץ כנען, אבל זה כדי להיות לכם אלוהים. ואיך אני אלחם לאלוהים? לא נשר, לא תרבית, אלא להחזיק את אני, מסכן אני, אין לו כסף. אז הוא לווה, אז הוא לווה בנשק ותרבית, הוא מסתבך עוד יותר. אם כן, לא, הארץ הזאת, בזכות שמקיימים במצוות. בתורה, קיומה בארץ. מחזיקה מעמד חוץ לארץ, זה זמני. משל למה הדבר דומה? כדי לחיות צריך אוויר. תחת המים אין אוויר. אבל ראיתי המודעי הוא תחת המים. כן, זה אוויר שהוא נשם לפני שהוא קפץ. אנחנו מחזיקים מעמד בגלות על ידי החמצן שנשמנו בארץ. בצורה רעה, נגמר החמצן. נגמר. התבוללות בקנה מידה שאי אפשר לתאר. נגמר החמצן. לא תעשו לכם אלילים ופסל ומצבה, לא תקימו לכם אבן משכית, לא תיתנו בארציכם להשתחוות להם. ואם זה לא ארציכם, גם. אבל להחזיק מעמד בארץ, זה על ידי שמקיימים תורה ומצוות. לא קיימנו חורבן ראשון, לא קיימנו חורבן שני. עכשיו אנחנו מקיימים או נקיים? לא,
אין חורבן שלישי. זו אמירה מופלאה לומר שעם ישראל בפנים מודבק בשם. זה בספר אורות, הרבה פעמים. איך הרב קוק יודע את זה? ברוח הקודש או כי הוא ראה במו עיניו? אותו דבר. רוח הקודש עוזר לראות. ומי שלא רואה, לא יהיה לו רוח הקודש. אברהם אבינו, פקודה, לך לארצך. אבל הוא כבר יצא לפניכם. נכון. יצא לפניכם, אז הוא שומע. לך לך. ככה אומר האדמו"ר מגור. אבל מי שלא יצא לדרך, הוא לא שומע. הוא אומר את הבת קול שמאחזת. לך לך. אז הרב קוק, הוא אוהב את עם ישראל, שובר את הראש של עם ישראל. אז חל עליו רוח הקודש על עם ישראל. אף על פי שבחוץ לארץ, הוא שקל את שני הצדדים. עם חוטא, עם חוטא מבחוץ, צדיק מבפנים. הגיע לארץ, פסק. חוטא מבחוץ, צדיק מבפנים. ראה. ראה בעזרת רוח הקודש. ובגלל שהוא ראה, היה לו רוח הקודש. יש כל מיני רוח הקודש. זה רוח הקודש דרך השכל, שעוזר לאדם לכוון. הסיכום, כמו שאמר רבינו הרב סיודה, בעד איזו מפלגה אנחנו מצביעים, תחיית האומה בארצה על פי תורתה. תחייה, ודאי זה בארצה. תחייה על פי תורה. יש יהודים, תחיית האומה בארצה, בלי המילה תורה. יש יהודים, תחיית האומה בתורתה, בלי ארצה. אז זה שני דברים, לא, זה דבר אחד. ספר אורות. מי שטוען שאפשר להיות גם דתי, גם לאומי, הוא לא מבין כלום. מי שדתי, הוא ממילא לאומי. ומי שלאומי, הוא ממילא דתי. זה דבר אחד. לכן הרב ציוד אף פעם לא אמר לאומים דתיים, לאומים דתיים. אז מה הוא אמר? תורה. זה דבר אחד. תורה בארץ. אם זה דבר אחד, למה זה משנה להצביע למפלגה שדווקא מצהירה על שתי הדברים? גם ככה מי שמפלגה מאוד לאומית, היא גם ככה מפלגה מאוד דתית. נכון. אבל לנו יש אחריות לקדם את הדברים. אנחנו לא יכולים לומר, ברוך השם, עם יושב בציון, הוא צדיק מבפנים, נשען. צריך לעמול. כמו שאתה לא יכול לומר, ממילא הנשמה שלי למדה כל התורה כולה, אז בשביל מה לי לבוא לישיבה? הקשיב לנשמתי. הקשבה נעימה. כלומר, מה שריבונו של עולם עושה, הוא עושה על ידינו, מתוכנו, על ידי מאמצינו. אם כי הוא יכול לעשות ניסים. ודאי, הוא יכול לעשות נס. שכל העם יושב בציון, מחר עושה תשובה. יכול לעשות נס. סיפרתי, כשגרתי בצפון, הייתי נוסע כל שבועיים, חיפה, מכון מאיר, זה שיעור. וגם הייתי נכנס אצל הרב סופר חרדי, הרב שמואל דוד מונק, לשאול אותו שאלות. כי פעם הוא כתב לי מכתב. לא יודע, למה אתה מתיר שחייה מעורבת? אמרתי, אני לא מתיר שחייה מעורבת, זה לא תלוי בי. אני מסביר שזה לא טוב, נו. כשבאתי לקיבוץ, אמרו לי, דע לך, עשינו דיונים קדחתניים לגבי בריכת השחייה, כדי שלא להכניס אותך במרבולת הזאת, בראשית בואך. טוב.
אמרו לי, רבנים, ישיבת מרכז הרב, איך אתה מסכים להיות בקיבוץ שיש שחייה מעורבת? זה כאילו אתה בקיבוץ שאוכלים טרף. שאלתי את הרב ציודה, אמר לי, נכון, תגיד להם, איך אתם, אנשים כל כך אידיאליסטים, עושים דבר שלא שייך לצניות הישראלית? לא הבנתי מה שהוא אומר, אבל זה מה שאמרתי באספה. אמרו לי, אל תדבר על זה באספה. יבוא עם סכינים להרוג אותך. אני אדבר על זה באספה. אמרתי מה שהוא אמר. קוראים לזה טייס שטס ללא ראות. אבל הוא מקבל הוראות ממגדל הפיקוד. זה מה שאמרתי. לאט לאט. יותר נפרד, פחות מעורב, נפרד, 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 נפרד. כשעזבת את הקיבוץ, אמרה לי, אישה, סופר אנטי-דתית, סופר ריאבן, תדע לך, אני לא הולכת לשרות מעורב, אבל לא בגלל ההלכות שלך, סתם, זה לא צנוע. כנראה הרב ציודה צדק. וכן, הרב שמואל דוד מונק, אמרתי, לא, אני בא לחיפה, עתיד שום החוויה. עם מורת רוח, גלויה, אומר לי, כן, ראיתי את המודעות. מה אמרתי, זה לא טוב, מכון מאיר? אין, לא יצא מזה כלום. לא עושים תשובה מזה. אמרתי, נכון. לא כולם עושים תשובה מזה. יש שכן, אבל אחרים זה מקרב. הוא אמר, גם מי שעושה תשובה מזה, הוא לא הולך ללמוד ישיבה. כי עם ישראל מתחלק לשתיים. תלמיד ישיבה וזבל. וכן, לא ישיבה. אמרתי, נכון. לא כולם הולכים ישיבה, אבל יש הולכים ישיבה. ואז הוא הקשה עליו קושיה, שלא ידעתי מה לענות. תלמיד ישיבה אמיתי לא נראה ככה. ככה נראה תלמיד ישיבה. חליפה, נקבעת, יהיה. לא רוצה לומר כלום על הרב. תודה, מה הגדול הזה? כיוון שלא ידעתי מה לענות, אסטרטגיה פחותה. אז מה הרב מציע לגבי שעם ישראל עושה תשובה? הוא לא יודע מה לענות. הוא אמר, יקרה משהו מן השמיים. כמובן, אני בעד. אבל זה לא בטוח. בינתיים יש ברירה חופשית. אם כן, העם היושב בציון, תיקוני זוהר, איגרת תקנה, הוא רע מבחוץ, טוב מבפנים. ולכן, לאט לאט זה יסתדר, אבל זה יסתדר על ידי עמלנו. אחרת בשביל מה אני צריך אליהו הנביא? ושיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. זה יעלה לבד. לא, אליהו הנביא, הוא יעשה את זה. סיפרתי שהרב קוק כותב, אני עובד בשביל אליהו הנביא. בלי משכורת, עובד בשביל אליהו הנביא. כנראה חוטף גם צרות כמו אליהו הנביא. פעם הוא אמר לי, הלך לקיבוץ חילוני, הביא מצות לפני פסח. אמרו לו, הולך מפה, זכיין, אתה לא מעניין אותנו, גם מצות. שרים. הלך לכותל, צעירי אגודת ישראל צעקו עליו, וזה היה כופר אפיקורוס ציוני. אמר, זהו, עכשיו אני מאוזן. אחד מקבל סירה ככה, אז אני אסתם לך איזה מתאזן. וכיוון שבמקרה, מקרה ראשי תיבות רק מהשם, בדיוק קראתי, איפה זה נעלם לי פה, שירי רב יהודה הלוי. הוא המשורר הכי מופלא, לא מדבר. גדול המאמינים, ספרי אמונה, שירה. הוא המשורר הכי מופלא של תקופתו, תקופת הראשונים. הוא כתב שירים על תורה, על דביקות בשם, על אהבת השם. וכתב שירים על ארץ ישראל. אז קודם שירים על ארץ ישראל. כי זה החוברת הזאת.
אתם מכירים מן הסתם כל השירים האלה. שירי ציון. יפנוף מסוס תבל, קריה למלך רב, לך נחשפה נפשי מפאתי מערב. המון רחמי נחמר, כי הזכירה קדם, כבודך אשר גלה, ונביך אשר חרב. מי יתנני על כנפי נשרים עד? ערבה בדמעתי יפרך ויתערב, דרשתיך, ואם מלכך, אין בך, וממקום, צורי, בלעדך נחש, שרף וגם הקרב. הלא את אבנייך, אכונן ואשקם, וטעם רגבייך, לפי מדבש יערב. ליבי במזרח, געגועים לאדמת הקודש, ליבי במזרח, ונורי בסוף מערב. איך אתאמה את אשר אוכל ואיך יערב? איכה השלם נדריי ושריי בעוד? ציון בחבל אדום ואני בחבל ערב. יקל בעיניי עזוב כל טוב ספרד כמו יקר בעיניי ראות אפרות דביר נחרב. ציון הלא תשאלי. ציון הלא תשאלי לשלום אסירייך. דורשי שלומך והם יתר הדרייך. מים ומזרח ומצפון ותימן שלום. רחוק וקרוב, שיאי מתוך עברייך. ארוך ארוך. אתמול או שלשום, תשובה לאיש שהוכיחו על לחתו לארץ הקודש. נתן לו על הראש, זה מטומטם, הולך לארץ ישראל. שירי מסע אל ארץ הקודש. הציקתני תשוקתי לאל חי. לשחרר, לשחרר את מקום כיסות משיחי. הוא מספר איך הנסיעה מסוכנת. אפשר היה לטבוע וכו'. המוגלים, מרוץ גלגלים, ואבים וקלים על פני הים, כדרו שמיו, יחמרו ממיו, ועלו תהומיו. ונשאו דח ים, וכולו וכולו, פחד אימים, הווה מבול, ובא, זה... זה שירים על ארץ ישראל. מלא. שירים לקדוש ברוך הוא. כיליון נפש אלוהים. לקראת מקור חיי אמת ארוצה. לכן בחיי שב וריקה קוצה. לראות פני מרקי מגמתי לבד. לא ערך בלתו ולא אריצה. דילוג. עבדי זמן, עבדי עבדים הם. עבד השם הוא לבד חופשי. על כן בבקש כל אנוש חלקו. חלקי השם, אמרה נפשי, ידעתני בטרם תצרני, וכל עוד רוחך בי תשמרני. שיר, הכנה לאלוהים, יפו בעיניי כל דרכיך, גם יקחו לי מהלכך. אהבת אלוהים, בכל ליבי, אמת ובכל מודי, אהבתיך ובגלויי וסודי. שמח אימי, ואיך אלך לבדי. סליחה לסרט ימי תשובה. אלוהים אל מי אמשילך, אין ארוך אליך. יענה אמצעך, מקומך נעלה ונעלם, ואנה לא אמצעך, כבודך מלא עולם. דרשתי קרבתך, וכל ליבי קראתיך, ובצאתי לקראתך, לקראתי מצאתיך, ובפילאי גבורתך, בקודש חזיתיך. מי זה לא יראך, בול מלכותך אולם, או מי לא יקראך,
ואתה נותן אוכלם. על אהבתך אשתי גביעי, שלום לך שלום, יום השביעי. אני חושב שזה בזמירות של התימנים, לא? או של הספרדים? מה? אז אתם מכירים. על אהבתך אשתי גביעי. פעם למדו את זה בבית הספר. כל הספרים אני קונה ביד שנייה. היה כתוב, ילדה, כיתה ג' פעם למדו את זה בכיתה ג' הרב, אם זה במבחני בגרות. זה במבחני בגרות? חלק, מה שירים. חלק. טוב. עד כאן, בעזרת השם.